תודה רבה לפרופסור שכטמן על הרצאה מעוררת השראה. אני מתכבד להזמין את פרופסור גל מרקל, מנהל המכון על שם אלה למלבאום, לאימונו-אונקולוגיה ומלנומה במרכז הרפואי שיבא תל השומר. פרופסור מרקל בין היתר מונה לתפקיד פרופסור חבר באוניברסיטת תל אביב בפקולטה לרפואה בגיל הצעיר ביותר. ואנחנו שמחים לבשר שפרופסור מרקל הצטרף אלינו כסגן מנהל מרכז רפואי רבין ומנהל מרכז מכון דוידוב לסרטן. פרופסור מרקל ידבר על רפואה מותאמת אישית במאופח. בבקשה. קודם כל אני רוצה להודות גם לדוקטור איתן וירטיים וגם לדוקטור ליאור פרל על ההזמנה להשתתף ולשאת הרצאה בכנס החדשנות, חשוב מאוד, ובוודאי על הכבוד לשאת הרצאה אחרי פרופסור שכטמן, זה כבוד עוד יותר גדול עבורי. כפי שדוקטור פרל תיאר, אני יוצא לדרך חדשה בעוד מספר שבועות, ואני מאוד מאוד גאה ונרגש להצטרף למרכז רבין ולמרכז דוידוף, ולהיות שותף ביחד עם האנשים המצוינים במרכז בעיצוב פני רפואת הסרטן בישראל. אבל זאת למעשה ההרצאה האחרונה, או כמעט אחרונה, שאני נושא בתור איש שיבא. ולכן אני, בשונה מהרגיל, אני אתחיל דווקא מהתודות, והתודות הן בעיקר לאנשי מכון אלה למלבאום, שאתם יכולים לראות את תמונתם כאן. יש לנו את הקומה הקלינית ואת הקומה המעבדתית, קומת המעבדות. הייתה לי זכות מאוד מאוד גדולה לעבוד במשותף ביחד עם כל כך הרבה אנשים מסורים ומצוינים, וביחד באמת צעדנו להישגים רבים. ובמיוחד אני רוצה להודות לפרופסור יעקב שכטר שהקים את המכון, שממנו לא רק למדתי הרבה, אלא הוא אפשר לי להתפתח וגם לפתח. אלה הגילויים הנאותים שאני רוצה לציין. באדום למעשה מודגשים אותם מיזמים מסחריים שצמחו מתוך החיבור של מדע, רפואה ויזמות, וזה מתחבר מאוד מאוד יפה, אני חושב, לדברים של פרופסור שכטמן. הנושא שמעניין אותי באופן אישי הוא מערכת החיסון והאינטראקציה שלה ביחד אל מול תאי הסרטן. אנחנו היום יודעים מצוין שמערכת החיסון יש לה יכולת נהדרת לזהות ולהשמיד תאים סרטניים, כפי שאפשר לראות בהולוגרפיק לייזר מייקרוסקופי וידאו שאנחנו רואים לפנינו. אבל יחד עם זאת, הסרטן מתפתח, ויש לנו חולים ויש מטופלים, והסיבה לכך היא בעיקר שהסרטן מצליח להתגבר על מערכת החיסון. הוא מנצל נקודות בקרה אינרנטיות של המערכת לטובתו. והגישה העיקרית כיום לטפל בסרטן באמצעות אימונותרפיה, רתימה של מערכת החיסון, היא באמצעות חסימה של אותן נקודות בקרה, ומדובר בטכנולוגיות מאוד, בטכנולוגיה בעיקר מרכזית, שאנחנו רואים אותה כיום במגוון מאוד מאוד נרחב של מחלות סרטן שונות. אבל עדיין, למרות השמחה הגדולה, העצב שלי שזה לא עובד, אבל עדיין האתגר המרכזי הוא בעובדה שכ-70% מהמטופלים שניתן לטפל בהם באמצעות אימונותרפיה, עדיין לא מרוויחים מהטיפול. קפץ לנו קצת קדימה, וזה האתגר המרכזי שלנו, למעשה. עמידות ראשונית או עמידות משנית למערכת החיסון ולאימונותרפיה. אני אספר לכם למעשה את המסע שחוויתי בעשור וחצי האחרונים, בניסיון להבין כיצד ניתן לרתום את מערכת החיסון, ואתם תראו את האבולוציה בחשיבה. תחילת הדרך היא למעשה בקבוצה של אנשים, קבוצה של סטודנטים, דוקטורנטים שעשו את הדוקטורט שלהם במעבדות שלנו במכון אלה, ועבדנו על חלבון שנקרא סיקם אחד. אנחנו למעשה במסגרת אותם מחקרי בסיס שעשו רונה אורטנברג, בלה ויזל, שירה אשכנזי, קרים כפיר וגילי גלאור, וגם סיוון דנון, כל קבוצת האנשים הזאת על פני פרק זמן שערך מספר שנים, גילינו כיצד עובד הסיקם אחד בהקשר של מערכת החיסון. הוא מאפשר למערכת החיסון, הוא למעשה מבקר את מערכת החיסון מצד אחד, והסרטן תופס עליו טרמפ ומשתק את מערכת החיסון מצד שני. ככל שיש יותר סיקם, מערכת החיסון פועלת פחות טוב. ובמקביל למאמצים שלנו להבין מבחינה ביולוגית, ביוכימית, מולקולרית ואימונולוגית, איך העסק הזה עובד, פיתחנו
נוגדן שחוסם את האינטראקציה הזאת ולמעשה משחרר את מערכת החיסון מאותו סיכם שמפריע לה לעבוד. אתם יכולים לראות למשל כאן איך זה עובד. תאי מלנומה שמסומנים באדום מעורבבים ביחד עם תאי T או לימפוציטים מאותו חולה, עם ובלי האנטי סיכם, וכאשר תאי המלנומה מתים, הם משנים את הצבע שלהם מאדום לירוק. קל מאוד לראות את ההבדלים בין צד שמאל ובין צד ימין. אנחנו מצליחים לשחרר את מערכת החיסון לפעול. ואפשר לראות גם את התוצאות in vivo במודלים של עכבר, ריאות עמוסות במלנומה בטיפול הביקורת אל מול הטיפול באמצעות האנטי סיכם. על בסיס הממצאים האלה ועוד ממצאים רבים אחרים שאני אין לי מספיק זמן לפרט אותם, תל השומר, זרוע המסחור של תל השומר, הקמנו חברת הזנק שעסקה בפיתוח של האנטי סיכם כאימונותרפיה, כתרופת מקור חדשה. החברה הוקמה בשנת 2010 ולקח כ-5 שנים להביא את הטכנולוגיה האוניברסיטאית לטכנולוגיה ברמה קלינית. קיבלנו אישור של ה-FDA לאישור IND, מה שנקרא, Investigational New Drug, והתחלנו מחקר קליני ראשון, פאזה ראשונה, First in Man, Dose Escalation, שהתחלנו ממש ממינונים הומאופטיים, ותוך 3-4 חולים בתוך המחקר, כל החברה וכל הפרויקט נרכש על ידי תאגיד התרופות מרק. והתוכנית הייתה להגיע למינון מקסימלי ולשלב את תרופת האנטי-PD-1, תרופת המדף שכבר עובדת. החברה מרק המשיכה את הפיתוח, אבל החליטה בתחילת שנת 2017, כעבור פחות משנה וחצי, לעצור את הפיתוח, וזה אפילו מבלי שהגיעו לזרוע הקומבינציה. עד היום אנחנו לא יודעים מה הייתה הסיבה לכך, אנחנו יודעים שבטיחות לא הייתה הבעיה. וכאן חשוב בהקשר של מה למשל, אחד הלקחים של פרופסור שכטמן, שזה לא להתייאש, ובמיוחד בהקשר של יזמות ושל פיתוח, חייבים להיות עם אורך נשימה עד כמה שניתן. לפעמים זה מתאפשר, לפעמים לא. בהקשר שלנו זה כן התאפשר, כי במצב הזה בדיוק הנכס, התרופה עברה בחזרה למעשה לידי המשקיעים, ונרכשה על ידי חברה בורסאית בשם כיתוב, שנת 2019. שנת 2020 נוצר הסכם שיתוף פעולה ביחד עם BMS, הפרויקט הזה חי וממשיך, ואנחנו מצפים להמשך המחקר בזרוע הקומבינציה, גם בסרטן ריאות וגם בסרטן הלבלב, בשנה הקרובה. אז רק כדי להבין איך דרך כל כך ארוכה נמשכת כל כך הרבה זמן. אני חוזר אחורה עכשיו בזמן, חזרה ל-2014, שלושה מהדוקטורנטים שלנו שסיימו את הדוקטורט, אייל גרינברג, רונה וגילי שפגשתם כבר קודם, קיבלו למעשה משימה חדשה. אם את הסיכם גילינו חצי במקרה, אנחנו הבנו שאנחנו חייבים למצוא איזושהי דרך באופן סיסטמטי, למצוא נקודות בקרה חדשות של מערכת החיסון. ומה שהם עשו, הם פיתחו פלטפורמה שבה אנחנו יכולים למעשה לערבב תאי מלנומה ותאי T מאותם חולים, וגן-גן לפגוע אחד-אחד ולחפש באיזה מצבים מערכת החיסון משתחררת. נשמע מאוד מאוד קשה. הם הצליחו להעמיד מערכת של high throughput screening מאוד מאוד מדויקת, סרקו אלפים, כמעט 10,000 גנים, ונשארו עם פייפליין למעשה של מטרות פוטנציאליות שנמדד בכמה עשרות, שבהמשך עבר ולידציה לסדר גודל של כ-10 או 15 מטרות, ובשנת, על בסיס הדבר הזה, בשנת 2017, הוקמה חברה נוספת, חברה מצוינת, שנקראת 4C Biomed, עובדת בנתניה, ו-4C Biomed סיימה לעשות את הטארגט ולידיישן, וכיום יש לה ביד בין 3-4 תרופות מקור חדשות, שאפשר לראות למשל כאן כיצד אחת מהתרופות הפוטנציאליות הללו למעשה היא דומה ביכולת שלה להשרות הרג של תאי מערכת של הרג של תאי סרטן על ידי תאי מערכת החיסון, ויש סינרגיזם עם התרופה המקובלת. אז אנחנו כמובן מאוד מאוד שמחים לראות סוג כזה של תוצאות, אבל הדרך כאן היא כמובן עוד מאוד מאוד ארוכה, כי בסופו של דבר רק התוצאות במחקרים קליניים הם שידברו. בוא נראה, רק שזה לא יקפוץ לי יותר מדי קדימה. לא, אולי זה, it's all in the wrist. נחזור אחורה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו שוב שאלנו את עצמנו שאלה. גילינו גילוי שהוא חצי מקרה. אחר כך הלכנו בצורה שהיא סיסטמטית וניסינו למצוא את נקודות הבקרה של מערכת החיסון. מה הלאה? מה עוד אנחנו יכולים לעשות בכוחותינו? כי בשלב הזה זאת כבר תחרות מאוד מאוד קשה בגישה הזאת עם חברות ובעלות יכולות מאוד מאוד משמעותיות. ואנחנו ניסינו
לעשות, לקחת צעד אחורה ולנסות לחשוב שוב מה אנחנו רוצים. מערכת החיסון זאת מכונה של personalized medicine, זאת מכונה של רפואה מותאמת אישית שיכולה ללמוד ולעשות ולייצר קלונים אנטי גידוליים כל הזמן. ובכל זאת העסק לא עובד, האימונותרפיה שיש לנו לא עובדת ב-70% מהמקרים. האם לא יכול להיות שהסיבה שהאימונותרפיה לא עובדת היא לא נעוצה אך ורק בנקודות בקרה של מערכת החיסון, או לא נעוצה אך ורק במנגנונים אינרנטיים של הסרטן? האם יכול להיות שיש כאן משהו שהוא יותר כוללני? למשל, השפעות של המיקרו-אנביירומנט של הגידול, הסביבה של הגידול, או אפילו כל המצב החיסוני הכללי של המטופל עצמו. ולכן חשבנו שאנחנו ננסה לפתור את האתגר הזה בגישה אחרת, והוא לנסות ולשנות את החולה כך ש... הוא יתחיל להגיב לטיפול אימונותרפי סטנדרטי. יש לנו את מערכת החיסון כמכונה של רפואה מותאמת אישית, יש לנו תרופות מדף שעובדות בחלק מהמקרים, בוא ננסה להגדיל, לשנות את החולה באיזושהי צורה, כך שמה שלא עבד קודם יעבוד עכשיו. וזאת הרפואה המותאמת אישית במאופך, אנחנו משנים את החולה, fitting the patients to the drug, ולא להפך. אז מה צריך לעשות בשביל להגיע לכזה דבר? או לנסות ולתקוף כזאת שאלה. וכאן זה פרויקט שנעשה בשיתוף פעולה עם מספר קבוצות, גם מאוניברסיטת תל אביב, רני אלקון ותמי גייגר. ומה שעשינו כאן היה ניתוחי עומק, ניתוחי עומק ברמת החלבון, פרוטאומיקה, RNA sequencing וכן הלאה, שבהם ניתחנו דגימות של גידולים מחולי מלנומה שטופלו בשיטות שונות של אימונותרפיה. מי שהוביל את הפרויקט הזה, לפחות את חלקו, היו שני רופאים שעשו דוקטורט אצלנו, ארז ברוך ואיתי מרקוביץ'. הממצא הראשון שדיבר, הגיע מהפרוטאומיקה, מיכל הראל, למעשה מצאה דבר די מדהים, שבקרב המטופלים שמגיבים לאימונותרפיה, הגידול, הסביבה הגידולית היא סביבה אירובית. אירוביק מטאבוליזם למעשה הולך עם תגובה לטיפול, ומטאבוליזם אנאירובי הולך עם כישלון טיפולי. כדי לבדוק ולוודא שמדובר באירוע סיבתי ולא באירוע, ולא באיזשהו הקשר סטטיסטי בלבד, לקחנו תאי מלנומה בתרבית והשפענו על המטאבוליזם שלהם כך שהוא יהפוך להיות מטאבוליזם אירובי, ולמרבה הפתעה, מטאבוליזם אירובי גרם להופעה של חלבונים שקשורים לתגובה החיסונית. תעבירו את זה בשקף הבא ידנית אולי? בטריות. נחזור אחורה כי זה קופץ. אוקיי. אם מטאבוליזם אירובי גורם להופעה של חלבונים אימונולוגיים, אמרנו בוא נלך לכיוון השני ונהרוס את המטאבוליזם האירובי באמצעות טכנולוגיית קריספר, פגענו בחלבוני המיטוכונדריה, וכמצופה ראינו שהתאים הופכים להיות עמידים למערכת החיסון, גם בתרבית בצלחת, גם בחיות מודל, כפי שניתן לראות מצד ימין, גידולים שנהיים אגרסיביים ועמידים למערכת החיסון. זאת אומרת, מטאבוליזם אירובי הולך עם חתימת מקם נמוכה למערכת החיסון, עמידות למערכת החיסון, ולכן מתוך המחשבה שלנו הייתה שכדאי ולנסות ולשנות את מטאבוליזם מאנאירובי לאירובי, ובכך לשחזר את התגובתיות למערכת החיסון. חנה מועלם הוא סטודנט מצוין אצלנו במעבדה ל-MD-PhD, וזה בדיוק הנושא שלו, וחנה באמצעות תרופות קיימות משנה את המטאבוליזם של תאי המלנומה לכיוון מטאבוליזם אירובי, והוא מדגים שבאמצעות למשל דיכלורו אצטט או תרופות שמעכבות את מסלול המאפקינס, תרופות קיימות למלנומה, התאים נהיים רגישים להשמדה על ידי מערכת החיסון. הוא ממשיך לעבוד כמובן גם על המנגנונים, אבל מבחינה קלינית מה זה אומר, מה אפשר לעשות עם זה? האם אנחנו יכולים להפוך לא מגיבים למגיבים? ואני רוצה להציג בפניכם דוגמה, חולה למשל, חולה לדוגמה, חולה ZG, חולת מלנומה עם מלנומה לא נתיחה, עם מלנומה גדולה באזור בית החזה, שטופלה בקו ראשון באמצעות אימונותרפיה ומחלתה התקדמה בשתי בדיקות הדמיה עוקבות. בשלב הזה, מסיבות שאני לא אפרט כי זה פחות חשוב, פחות חשוב כרגע, המשכנו את הטיפול באימונותרפיה, אבל הוספנו למשך 6 שבועות את אותו טיפול שחנה מראה שהם גורם לתאי המלנומה להיות רגישים למערכת החיסון. המחלה כמובן במהלך 6 שבועות האלה נעצרה,
אבל גם כאשר הפסקנו את אותן תרופות והמשכנו עם אותה אימונותרפיה שלא עבדה קודם, הגידול התחיל לסגת עד למעשה לקומפליט ריספונס, והטיפול שלה, עצרנו אותו במרץ לפני שנה וחצי, היא עדיין בקומפליט ריספונס, ראיתי אותה במרפאה לפני שבוע וחצי, וזאת לא החולה היחידה שטופלה במתווה הזה. אנחנו, כדי לבדוק באופן מסודר את הקונספט הזה, פיתחנו פרוטוקול שיבחן את הדברים במתווה של מחקר קליני, בשיתוף פעולה עם אחת החברות הגדולות, ואנחנו נעמיד כמובן את הקונספט הזה לבחינה, גם מבחינה קלינית וגם מבחינה מדעית, באופן פרוספקטיבי. אבל זה לא הכיוון היחידי. אפשר לנסות ולהשפיע על מטאבוליזם בעוד גישות, למשל באמצעות אולי מודיפיקציות של תזונה. דיאטה קטוגנית יכולה לשנות את המטאבוליזם מגליקוליזה, מטאבוליזם של סוכר, לכיוון של בטא-אוקסידיישן ומטאבוליזם של שומן. ובפרויקט הזה יש את דקל ברלב, שהוא חוקר במעבדה, שעובד על האפיון של הכיוון הזה בחיות מודל, וגייסנו גם לנושא דיאטנית קלינית מומחית לקטוג'ניק דיאט, קרן פורפר, שרואה חולים במרפאה, נותנת ייעוצים תזונתיים לחולי מלנומה שמקבלים טיפול, ובד בבד פיתחה שני פרוטוקולים קליניים שאנחנו באמצעותם נבדוק את ההשפעה האימונולוגית של דיאטה קטוגנית בשלב הראשון, ובשלב השני דיאטה קטוגנית פלוס אימונותרפיה. זה נעשה בשיתוף פעולה עם איילה תמיר, שהיא אחראית במעבדה על הממשק בין מחקרים קליניים ובין המעבדה. נחזור לאיתי. איתי אפיין את מה שנקרא טרנסקריפטומיקס, מה שמתבטא בתוך כל הגידולים טרום טיפול באימונותרפיה, והוא יצליח לאפיין שלוש תוכניות גנטיות. תוכנית אחת של עמידות, של רגישות לאינטרפרון, והתוכנית השלישית לצורך העניין של עמידות לאינטרפרון. מה זה אומר? התגובה לאינטרפרון זה פרודקט של מערכת החיסון, ולכן אנחנו, זה הגיוני שתגובתיות לאינטרפרון או עמידות לאינטרפרון באמת ילכו עם הצלחה או עם כישלון של אימונותרפיה, ואפשר לראות כאן ממש survival curves, חולים שהגידול שלהם, התוכנית הגנטית היא תגובתיות לאינטרפרון, יש להם survival מצוין, בזמן שחולים שהם עמידים לאינטרפרון, הsurvival שלהם הוא גרוע, והוא הצליח גם לעשות ולידציה בדאטאבייסס חיצוניים כדי לתקף את הגישה הזאת. אותנו עניינה התוכנית של האינטרפירון רזיסטנס, כי זה המקום שבו יש את הפוטנציאל לשנות ולהשפיע. ובאמצעות אנליזה ביואינפורמטית שאיתי עשה, הוא מצא שהמאסטר רגולטור של התוכנית הגנטית הזאת זה אונקוגן מאוד מפורסם שקוראים לו מיק, שהוא קיים ומשחק תפקיד במרבית הגידולים הסרטניים. והוא באמת מראה שאפילו כאשר בודקים רק את החלבון הזה, את האונקוגן מיק, אפשר לראות הבדל מאוד מאוד ברור בין חולים שיגיבו לאימונותרפיה, חולים שלא יגיבו לאימונותרפיה. ולא רק זה, ביחד עם אורטל, שהיא דוקטורנטית נוספת במעבדה, זה לא מספיק רק להראות אסוציאציה סטטיסטית, צריך להראות שבאמת זה הגורם, ובאמצעות הנדסה גנטית של תאי מלנומה, הם מראים שהמיק פוגע ביכולת להגיב לאינטרפרון, פוגע ביכולת של האינטרפרון באמת להעביר סיגנל, והכי חשוב, הוא גורם באופן ישיר וסיבתי לעמידות לתאי T. ופה אנחנו, בהקשר הזה, כאן אנחנו נמצאים. אנחנו עוד, המשכנו עוד לאפיין את המנגנון, אורטל המשיכה לאפיין את המנגנון, אני לא אכנס לזה, אבל החלק הימני זה החלק שמעניין אותנו. האם אנחנו יכולים לשנות את התוכנית הגנטית הזאת של האינטרפירון רזיסטנס באמצעות התלבשות על מיק או על הקומפלקס שעובד סביבו, על מנת לגרום לאימונותרפיה הקיימת לעבוד בצורה יותר טובה? כי זה ברור שהיא לא תעבוד, אם יש כזאת תוכנית גנטית שמונעת תגובתיות למערכת החיסון, אז כל מה שצריך לעשות זה לנסות ולהתביית על המטרה הנכונה. וכאן אני אכנס לחלק האחרון למעשה של ההרצאה, וזאת השאלה יותר, עוד יותר כללית. האם אנחנו יכולים לתכנת מחדש את מערכת החיסון במטופל? ופה זה הסיפור של ארז. ארז ברוך הוא רופא שעשה את הדוקטורט אצלנו, וארז הסתכל על התוכניות, הוא הסתכל על תמונה, ראה תמונה קצת שונה מאיתי. איתי הסתכל על הגידול, ארז הסתכל על מערכת החיסון, והוא מצא שבקרב המגיבים, מערכת החיסון עשירה במסלולי תגובה לחיידקים. מה הקשר בין חיידקים ובין סרטן? אז זה מוביל אותנו לתחום מאוד מאוד חם כיום שנקרא המיקרוביום. המיקרוביום זה למעשה סך החיידקים וכל המיקרואורגניזמים שחיים איתנו, עלינו, במה שנקרא הפלורה הטבעית.
והמקום המרכזי שבו הם נמצאים זה במערכת העיכול. רק כדי לסבר את האוזן, 3% מהמסה שלנו זה מיקרוביום. אם על כל תא אחד שלנו יש 10 תאים של מיקרוביום, אז זה ביומסה עצומה שנמצאת איתנו באינטראקציה כל הזמן. ולכן זה מאוד מאוד הגיוני וקל לעיכול, תרתי משמע, קל לעיכול להבין למה המיקרוביום ומערכת החיסון נמצאים באינטראקציה כל כך אדוקה. למעשה המיקרוביום מעצב את מערכת החיסון, הוא משפיע עליה, כך שאם זה באמת המצב, אם המיקרוביום מעצב את מערכת החיסון, האם לא הגיוני שמיקרוביום שונה יגרום למערכת חיסון שונה ולכן לפוטנציאל שונה להגבה לאימונותרפיה? זאת הייתה שאלה שאנחנו התחלנו, שאלנו את עצמנו לפני כמה שנים, ולאכזבתנו או לשמחתנו, תלוי איך מסתכלים, עשו לנו סקופינג ופרסמו, היה פרץ של מאמרים בסיינס שהראה שבאמת המיקרוביום של חולים שמגיבים לאימונותרפיה שונה מהמיקרוביום של חולים שלא מגיבים לאימונותרפיה. אז נעצבנו שעשו לנו סקופינג, מצד שני שמחנו לראות שאנחנו לא היחידים שחושבים ככה, והשורה התחתונה במאמרים הללו היא הייתה שלא הייתה הסכמה מי הם החיידקים החשובים, וזאת בדיוק הייתה הנקודה שחשבנו ששווה להיכנס. האם לא רק לנבא מי יגיב או מי לא יגיב לטיפול זה חשוב, האם לא יותר חשוב לנסות ולבחון את האפשרות לתכנת מחדש את מערכת החיסון? אז זאת הייתה עבודת הדוקטורט של ארז, אבל הפרויקט הזה נעשה בשיתוף פעולה מלא עם השותף שלי דוקטור בן בורסי משיבה, והרעיון היה כזה, לשנות את המיקרוביום כך שמערכת החיסון תשתנה ואולי נשיג תגובה קלינית. אבל השאלה היא איך נשנה את המיקרוביום, אנחנו לא יודעים מה החיידקים החשובים. אז לכן אמרנו, טוב, לא נשנה חיידקים מסוימים, נחליף את כל המיקרוביום. והפרוצדורה לעשות את זה היא באמצעות מה שנקרא השתלות צואה. נשמע קצת מוזר, אבל זאת פרוצדורה קיימת, מאושרת ונמצאת בשימוש בזיהומי מעיים. אבל השאלה היא, ממי נעשה את השתלות הצואה? מי יהיו התורמים? הרי אנחנו לא יודעים מה זה מיקרוביום טוב ומה זה מיקרוביום רע. ולכן גם כאן החלטנו ללכת לפתרון הרפואי הפשוט ביותר. חולה שהשיג קומפליט ריספונס על אימונותרפיה, כנראה שיש לו מיקרוביום טוב. אם נחזור לפוסטולטים של כוך, אם ניקח את המיקרוביום הזה של המגיב המצוין ונעביר אותו לנתרם שמיצה קווי טיפול ואין מה לתת לו יותר, היינו מצפים שעכשיו האימונותרפיה שלא עבדה קודם תעבוד, וזה בדיוק מה שעשינו. במסגרת המחקר הקליני הזה חיסלנו את המיקרוביום הנטיבי של המטופלים, ביצענו השתלות צואה באמצעות קולונוסקופיה ובאמצעות קפסולות, ו חזרנו ונתנו שוב את האימונותרפיה שלא עבדה קודם. עקבנו אחר החולים באמצעות בדיקות הדמיה ובאמצעות ביופסיות גם ממערכת העיכול וגם מהגידולים כדי לעקוב אחרי האיבנטס האימונולוגיים. היו לנו שני תורמים לסיפור הזה, כפי שאתם יכולים לראות כאן, זה מאוד מאוד ויזואלי. ואת השתלת הצואה, אתם יכולים ממש לראות כאן איך זה מבוצע בקולונוסקופיה. התחלנו עם דוקטור ליאור קץ שבהמשך עבר להדסה, והדילת לקחה את מקומו בצורה מצוינת, והקפסולות יוצרו על ידי אילן יונגסטר מאסף הרופא. ועוד חשוב להבין, המיקרוביום למשל של שני התורמים היה שונה לגמרי, תורם אחד נראה בצורה אחת ותורם שני נראה בצורה אחרת. טיפלנו ב10 מטופלים, זאת אוכלוסייה קלאסית של פאזה ראשונה, קיבלו הרבה קווי טיפול, עומס מחלה גבוה, פיזור גרורתי בכל האיברים בגוף כולל במוח. זאת השורה התחתונה הכי חשובה מהמחקר הזה. מתוך 10 חולים שטופלו, 3 חולים השיגו נסיגת מחלה על פי כל הקריטריונים המקובלים באונקולוגיה. חולה אחד השיג קומפליט ריספונס, 2 חולים השיגו פרשל ריספונס, ושימו לב לדבר מאוד מאוד מוזר. כל הריספונדרס היו רק מדונור אחד ולא מהדונור השני, מה שמראה שאנחנו כנראה עדיין לא יודעים כלום. כאן אתם יכולים לראות למשל את נסיגת המחלה המלאה של חולה מספר 3, 28 חודשים and still counting. לטיפול הזה אין תופעות לוואי, לא נצפו כמעט תופעות לוואי, ונדרשנו להוכיח שהאפקט הקליני הזה באמת התרחש במקביל לשינוי של המיקרוביום, ואנחנו באמת מראים שלאחר השתלת הצואה, המיקרוביום של הנתרמים מקבוצה אחת, הם נהיו דומים אחד לשני, בזמן שהם נתרמים מתורם מספר 2, נהיו דומים אחד לשני, והם היו שונים באופן מובהק האחד מהשני. כלומר, ניתן להחליף את המיקרוביום. אנחנו עוד באמצעות הביופסיות בדקנו מה ההשפעה האימונולוגית וראינו שבמערכת העיכול למעשה כמעט כל החולים חוו עלייה משמעותית בפרופיל המקרופגים בתוך מערכת העיכול שלהם
והרבה יותר מעניין מזה, אפילו עוד יותר חשוב מזה, שינוי משמעותי בכניסה של מערכת החיסון אל תוך האתרים הגידולים. זה מה שצריך להיות כדי שהתרופות האימונולוגיות הרגילות יעבדו. בסופו של דבר, כאמור, בשלושה חולים ראינו שינוי קליני. אז זה בהחלט אפשרי. אפשר לשנות את החולה כך שהוא יתאים ויתחיל להגיב לטיפולים האימונולוגיים הקיימים. ניתן לשחזר את הסדר החיסוני. וגם כאן אנחנו הקמנו על בסיס הדבר הזה חברה. חברה קוראים לה אלה תרפיוטיקס והיא נעה קדימה. וזאת המתודולוגיה שלה. אנחנו קוראים לזה Medicine Based Evidence. אנחנו עכשיו עושים עוד מחקר קליני נוסף ב-40 חולים נוספים. והמחקר הזה כבר התחיל. מתוך רעיון לייצר דאטה סטס ובאמצעות ריברס אנג'ינירינג באמת לאפיין את מה שנדרש כדי לייצר מוצר שבסופו של דבר ניתן יהיה לתת בסקאלה הרבה יותר גדולה, שאתה לא צורה, זה קצת קשה לעשות במסות גדולות. שוב, הרבה מאוד אנשים מעורבים בפרויקטים האלה, אני רוצה להודות לכולם ולכם על ההקשבה. תודה רבה לפרופסור מרקל על הרצאה מעולה. ומעוררת ציפיות לבאות. אנחנו בעצם עכשיו מסיימים את פרק הברכות.